כך נפתחה עונת המסיק בכפר כוסרה דרומית לשכם. חקלאים שהגיעו בבוקר למטעים גילו 170 עצי זית שבורים ועקורים. משטרת יהודה ושומרון עצרה תושב ההתנחלות תלמון החשוד בביצוע המעשה. כאילו באמת זה מקעיב, זה כמו ילד, אנחנו מגדלים אותו שיהיה כמו שצריך, שנחיה ממנו, שנעשה הכל, שנעשה זיתים, שנמחור את זה, שנחיה כמו שצריך, והם באים בקלות ושוברים את זה ככה. עונת המסיק מתנהלת השנה כשברקע המהלך הפלסטיני באום. במקביל, האלימות מצד מתנחלים כלפי פלסטינים והפגיעה ברכושם מסלימה. על פי נתוני ארגון יש דין, בספטמבר 2011, בשישה אירועים שונים, נחרטו למעלה מ-1,100 עצי זית. מדובר בנזק כלכלי אדיר, שכן ענף הזית מהווה מקור פרנסה עיקרי עבור תושבי הגדה. אצל חקלאי הכפר ג'יוס, הממוקם במערב הגדה, פחות מ-10 קילומטרים מכפר סבא, הבעיה היא לא המתנחלים, אלא גדר ההפרדה, הניצבת בין בתי התושבים לאדמותיהם. בעבר החקלאים הפלסטינים נעזרו בבני משפחותיהם בתקופת המסיק, אך כיום הגישה למטעי הזיתים תלויה בקבלת היתר מעבר מן הצבא. בהיעדר הסיוע המשפחתי, נאלץ החקלאי לזכור פועלים ולייקר את עלות המסיק. I need a lot of workers because I have many, many olive trees and my sons haven't permits. If all of my children will be here, it will not be a problem for me if I have more workers or not. We can work together. מי שכבר הצליח לקבל היתר יכול לחצות את גדר ההפרדה רק בשעות קבועות בבוקר ובערב. I wish they can give me a permit to allow me to sleep here because the gate opened at 7 morning to 7:30. If we will sleep here, we can start 5, not 7. Also, they close the gate at 5 to 5:30 evening. If I will sleep here, I can work until 6. But here now, usually, I leave my farm at 4:30 to be able to be in the gate in the suitable time. על מנת לעזור לחקלאים הפלסטינים, קמה קואליציית המסיק. והשותפים ארגוני זכויות אדם רבים. מאז הקמתה ב-2002 מגייסת הקואליציה מתנדבים שיעזרו לפלסטינים בתקופת המסיק להתמודד לא רק עם התנכלויות המתנחלים, אלא גם עם הקשיים שמערימה המדינה. ויש חוק עותמני שישראל ימצא אותו. אם אתה לא מאבד אדמה 3 שנים, אתה מאבד אותה באלף. המדיניות הממשלתית, מתוך כוונה להפוך את האזור הזה לאזור שממה, להפוך אותו לאזור שהוא כבר לא יהיה חקלאי, לא מאפשרים לחקלאים להגיע באופן שוטף, לאבד את האדמות. נוכחות מתנדבים ישראלים בשטח מקלה ולו במעט על החקלאים הפלסטינים בתקופת המסיק. הנוכחות שלנו היא באה לשמר את האדמה בידי הפלסטינים. כלומר, כל זמן שאנחנו באים, כל זמן שאנחנו עוזרים, כל זמן שאנחנו יחד איתם, קשה מאוד לסלק אותם. כשקרקע פוריה הופכת לזירת פשע ומטעים נושאי פרי לשטח הפקר, נפתחת עוד עונת מסיק, והשנה תאונה במיוחד.